עברתי תהליך שהוא תהליך קיצון, ששר סיפר את הסיפור שלו, אז לא רציתי להיות שם. אחד, כי זה לא התאים לי לסטריאוטיפ, זה לא התאים לי לסביבה, זה לא התאים לי לעצמי, ולא הבנתי איך הילד הזה משתלב כאן בתוך המסכת המשפחתית. וככה הרגשתי, חשבתי שאולי איזה ניעור רציני יביא לשינוי חזרה, וככל שלמדתי וככל שהעמקתי וככל שנוצרו השיחות והקרבה, אני יכול להגיד היום שאין לי, זה לא שאין לי בעיה עם שר, אין לי בעיה בכלל עם כל ההוויה הזאת של אנשים שהם מוגדרים, מגדירים אותם. אני לא יודע למה, אבל כנראה שצריך, אחרת אנחנו לא מרגישים טוב עם זה. מגדירים אותם בהגדרה כזאת או בהגדרה אחרת. אני חושב שאין ממש, היום אני לא חש שום הבדל בין המגדרים השונים, וקיבלתי את זה, מה שנקרא, עד לעומק לגמרי. ואני יכול להגיד שהחלום הזה שאמרתי אותו בסרט, שאני מקווה שיום אחד אני אוכל להרים טלפון לשר ביום שישי ולהגיד לו תבוא הביתה לאכול ארוחת ערב, אז אני יכול לספר לכם, אם לא אמרו לכם, שזה קורה כל יום שישי.